אהלן חברים, אני פה, חזרתי, אנחנו מוכנים להתחיל. ערב טוב לכולם, חזי כאן, נשמע טוב? עדיין נשמע טוב? קודם נשמעתי טוב, עכשיו איך שומעים אותי? אחלה, מיכאל, תודה. אריאלה פה, אסף, אייל, חננאל, מוטי, מיכאל, ציון, אחלה. ערב טוב לכולם, ערב טוב לכולם, ואנחנו פה לדבר ככה באופן פתוח על DS Domination, התוכנית שמן הסתם ראיתם, מדברת על לעשות דרופ שיפינג בין eBay לאמזון, ובעצם אני רוצה להתחיל מהסוף, אוקיי? בעצם עדויות, הקטע הכי חשוב, האם זה עובד בכלל, אוקיי? ומה שאתם רואים פה זה את התוצאות שלי עם התוכנית הזאת, אוקיי? אני נחשפתי אליה לפני בערך, נראה לי חודש, אוקיי? בפעם בהתחלה לא התייחסתי אליה כל כך, הייתי עמוס בדברים אחרים, פשוט מישהו שלח לי איזה מייל, מישהו שאני מכיר שלח לי איזה מייל, אמרתי, לא נראה לי שזה רציני, עברתי הלאה. שבוע לאחר מכן בערך שלח לי מישהו אחר מייל על אותה תוכנית, אמרתי יאללה בוא נבדוק מה זה, כי זה בן אדם שאני מכיר, אהלן ציון, ערב מצוין גם לך, ופשוט פתחתי את המייל והתחלתי לקרוא ונכנסתי לסרטון ונדלקתי, אמרתי וואו, אם זה אמיתי יש פה משהו מטורף, כי כל פעם שיש ארביטראז' במציאות, כאילו אתה פשוט רואים את זה, במקום אחד מוצר עולה מחיר אחד $80, נניח במקום אחר זה עולה 120, והדברים האלה קיימים, זה ברור, כולנו יודעים שאם אני רוצה ללכת לקנות קטשופ, אני התנתקתי, אני לא התנתקתי, אתם לא שומעים אותי? הלו, הלו? אני חושב שאתם שומעים אותי עדיין, אם מישהו אחר לא שומע אותי, אוקיי, סבבה, אז קיצור, כולנו יודעים שאם אנחנו רוצים לקנות קטשופ, אז בתל אביב יש לו מחיר אחד, ואם אני אלך לבני ברק זה יהיה במחיר אחר, אוקיי, אבל זה בחיים האמיתיים, ופה אני לא אתחיל ללכת לתל אביב ויתחיל לקנות בבני ברק, יביא לתל אביב, זה דברים שלא עושים, אבל אם יש לנו משהו כזה שאנחנו יכולים לעשות אותו באינטרנט, מהבית, פשוט, בשיטה של באמת העתק הדבק ב-99% מהמקרים, זה מדהים, אוקיי? ואז התחלתי ואמרתי יאללה, אני שווה לנסות, התחלתי וכמו שאתם רואים, זה התוצאות שלי, היו לי עד היום במשך 3 שבועות ולא היה לי שום ניסיון קודם באיביי. אייל, אם אתה לא שומע כלום, כולם פה שומעים, אני רוצה שתצא ותיכנס, אני מניח שזה יפתור לך את הבעיה. אני פשוט אמשיך. בקיצור, פשוט התחלתי ועד היום היו לי 12 מחירות, מדהים, וזה לא רק אני, אוקיי? היופי זה שאנשים אחרים, אפילו פה בישראל, שאני סיפרתי להם לפני שבוע, כאילו בזמן האחרון, אוקיי? מה שאני אמרתי לעצמי, דבר ראשון, אמרתי, אני קודם כל בודק את זה על עצמי, לפני שאני בכלל מדבר עם אנשים, וראיתי שזה עובד, אז התחלתי לספר לאנשים, אמרתי להם, תראו, אני בודק את זה, בגלל שאני לא בן אדם עם ניסיון מטורף באיביי, אז אמרתי, יאללה, אני בודק את זה, ותחליטו אתם, מה אתם רוצים לעשות עם זה. ציון, כן, כולם שומעים אותי, לא יודע, יש אנשים שהיה אומר שהוא לא שומע, אבל חב בסדר, אם אתם לא שומעים תצאו, תיכנסו, אולי זה יסתדר, כי רוב האנשים פה שומעים אותי. וזה התוצאות, אוקיי? התוצאות פשוט מדברות בעד עצמם לדעתי, בתור אחד שיש שום ניסיון באיביי, על ההתחלה לעשות 12 מחירות וכמעט בלי השקעה של זמן, זה מטורף, אוקיי? זה אחלה של דברים. אני רוצה להראות לכם קצת עדויות מהקבוצצה שלנו באנגלית, אוקיי? יש לנו קבוצה שהכינו איזה קבוצה באנגלית, קבוצה די חזקה, ואלה כל מיני תגובות של אנשים בתוך הקבוצה. Today has been awesome, first I got bumped up to $10,000 limit, אוקיי, יש איזה הגבלות באיביי, אז הוא מדבר על זה פה, זה אומר שהוא הגדילו את החנות, then I did another $1,200 בסיילס,
כן, אנחנו פה, אנחנו נסביר על כל מה זה DSD, אוקיי, על כל הדברים שיש ב-DSD, אוקיי, לא רק על הבסיס, אני חושב ששווה להישאר בכל מקרה. For the first time ever in making money online without having to recruit in the world, אוקיי, שזה מדהים, אוקיי, הוא אומר יאללה איזה עסק מדהים, אפשר סוף סוף לצרף, כאילו להרוויח כסף לצרף אנשים, שאני חושב שזה באמת מדהים, אין תוכניות כאלה, ואם יש, בוא נגיד DSD היחידה שעושה את זה בצורה חוקית ופשוט כל כך פשוטה, וכמעט הייתי אומר כל אחד יכול לבוא ולעשות זה כמעט עבודה, אוקיי, באים עושים את מה שצריך ומרוויחים כסף, זה אחלה של דבר. אוקיי, אחד אחר שאומר וואי איזה יופי, just got an email saying our funds are on the way to our bank account from the first sale on Amazon, only 5 days after the sale. והאחרונה פה אומרת I listed an item around 11 AM today and it's sold by 2:30 PM, yani תוך 3 שעות היא מכרה כבר מוצר, היא בשבוע השני שלה והיא כולה באקסטאזה, אוקיי? אז זה עדויות של אנשים בחול, איזה יופי, זה אשכרה עובד, אוקיי? ויש עוד הרבה כאלה, אני סתם הבאתי לכם כמה דוגמאות קטנות, אוקיי? הקבוצה שם מלאה, מי שכבר איתנו, הוא יכול להיכנס שם לקבוצה ולראות כל כך הרבה עדויות שאותי זה מדהים, אוקיי? אז נעבור לשקף הבא, עוד קצת עדויות. זה האלקסה של החברה, אוקיי? מי שלא יודע, אלקסה זה המדד שמודד את כמה תנועה יש לאתר, והאתר כרגע הוא מושך תנועה בכמות מטורפת, מקום 1683 בארצות הברית, זאת אומרת שמתוך כל האתרים בארצות הברית הוא נמצא במקום ה-1683, שזה מאוד גבוה לאתר שהוא בסך הכל בן חודש, אוקיי? פשוט עבר אתרים של חברות קיימות בסערה, אוקיי? אתם יכולים לראות פשוט איך הגרף הזה נראה. ועוד פעם, מדובר בסך הכל בחברה שהיא צעירה לגמרי, בסך הכל חברה של חודש בקושי, קצת יותר מחודש. זה הבעלים, רוג'ר לנגיל, אחד המייסדים, שהוא בעצם זה שעושה את ההדרכות על eBay, אוקיי? הוא בעל הניסיון הגדול ביותר ב-eBay שם, אז הוא מדבר פה, זה מלפני יום, אוקיי? זה איזשהו סטטוס שהוא שם בפייסבוק, והוא מראה פה איזה וובינר שהיה אתמול בלילה בעצם, אתם יכולים לראות, כתוב פה 1272 אנשים שנרשמו לוובינר, וזה היה בבוקר כשהוובינר היה בלילה, אוקיי? בקיצור, אז זה מה שיש פה, אוקיי? זה פשוט משהו שהוא פשוט צובר תאוצה בצורה מטורפת, אוקיי? אז זה לגבי העדויות. עכשיו בעצם לפני שנמשיך עם העדויות האלה, אני רוצה להראות לכם את העדות הכי מעניינת, אוקיי? אני אעשה פה שנייה שיתוף מסך, אני מקווה שאתם תוכלו לראות את זה. אוקיי, שזה לא יעשה לי פה איזה בעיות. אם קורה עכשיו משהו, תדעו שזה בגלל השיתוף מסך, ואני פשוט אחזור מיד לחדר, אוקיי? אז לפעמים פה נתקע, אז פה ננסה לשתף מסך, חכו רגע. אני אגדיל פה את המסך, share full screen. אוקיי. אז אתם רואים את המסך שלי כרגע, נכון? תכתבו לי שאתם רואים את המסך לפני שאני ממשיך. רואים. אז אני אעבור פה שנייה לג'ימל שלי, ואני לא יודע אם אתם רואים את זה פה. אוקיי. אבל הנה, אתם רואים פה service, paypal.coil, you received the payment, זה מהיום בשעה 7:08. אוקיי, eBay. your eBay item sold, איזשהו item, אני אפילו לא יודע מה זה, חזי הרשקוביץ', זה פשוט עובד, אוקיי? ראיתם? זה מהיום, איזה כיף. האמת שזה באמת כיף לקבל את המיילים האלה מ-eBay, וזה מראה שהשיטה הזאת באמת עובדת, אז זה כבר המוצר בעצם ה-13 שמכרתי, אוקיי? אז אני מקווה שראיתם את זה. איפה נעלמה הפרזנטציה?
אוקיי. למה לא שומעים? חכו שנייה, אני אכתוב פה לאנשים שלא שומעים. מי שלא שומע, שיצא וייכנס מהחדר. אוקיי, יאללה, אני מקווה שזה יפתור את הבעיה. אתם רואים חזרה את הפרזנטציה? כן, יש אנשים שלא שומעים, לא יודע למה. אוקיי, רואים את זה, יאללה, אז ממשיכים. זה המייסדים, האמת שיש 3 מייסדים, השלישי אין לי את התמונה שלו אז לא שמתי. אוקיי, רוג'ר לנגיל, אחד האנשים, כבר 10 שנים ניסיון באי-ביי, טופ סלר, עשה יותר $1,000,000 בשנה באי-ביי, עם כל מיני דרופ שיפינג, שיטות של דרופ שיפינג. והשני, הבחור הזה זה קווין אוקהונה, אני עוקב אחריו, האמת שהוא חייל בצבא ארצות הברית שמשרת ביפן, ואני עוקב אחריו כבר איזה 2 ככה, אני מנוי לרשימת תפוצה שלו, אני מסתכל, בודק את הדברים שהוא עושה, והבן אדם עושה, הוא מאוד מצליח בתחום הזה של השיווק האינטרנטי, והאמת שלא ידעתי שהוא בתוך התוכנית של DS Domination, והצטרפתי, אמרתי יאללה נצטרף וזה, ואז איך שנכנסתי לתוך הבק אופיס הפעם הראשונה, הסרטון, יש שם סרטון כזה Welcome, אז הסרטון הזה זה של קווין אוקהונה, אמרתי וואלה אם קווין אוקהונה פה כנראה שזה טוב, אוקיי? כי אני קצת סומך על הבחור הזה, לא מכיר אותו המון, כאילו אני לא איזה חבר שלו או משהו כזה, אבל אני יודע שהוא די רציני והוא עושה דברים מאוד רציניים, והוא מאוד מצליח, אז שווה ללמוד ממנו. יש לו כל מיני שיטות שיווק מאוד מטורפות, והבחור השלישי זה איזה בחור הודי, יש לו כזה מבטא הודי, קוראים לו איטש, והוא כנראה איזה גאון, הוא צעיר, בין איזה, לפי מה שהבנתי, הוא בן 26, הוא איזה גאון מחשבים כזה, גאון, בכלל גאון, אוקיי? הוא זה שתכנן את כל המערכת של DS Domination, וכל פעם יש תוכנות בעצם בתוך התוכנית הזאת, יש תוכנות שעוזרות לנו לעשות את מה שאנחנו עושים, והוא שם, הוא זה שעושה את כל הדברים האלה, אוקיי? אז הוא, ככה זה 3 המייסדים, והם בסך הכל בחורים מאוד מאוד רציניים. אוקיי, נמשיך הלאה. אלו המוצרים, אוקיי? המוצרים, יש 3 מוצרים, המוצר הבסיסי שכולנו מתחילים איתו, זה המוצר שאני גם נמצא בו היום, אוקיי? אני עוד לא עברתי למוצרים האחרים, זה מוצר שקוראים לו הפרו, זה מוצר של $20 לחודש, ואחר כך יש מוצרים יותר מתקדמים, קוראים להם האליט, שזה $100 לחודש, האנלישט $299 חד פעמי, מונופולי $499 חד פעמי, אל תתרגשו במחירים האלה, היופי פה שאפשר להתחיל מהפרו, ופשוט להתקדם ולראות, אחרי שאתה כבר עושה כסף, אתה רואה שזה עובד, השיטה עובדת, אתה יכול לקחת את הרווחים שלך ולקנות את האליט, או לעבור לאנליש ולעבור למונופולי, וזה מה שאנשים עושים. אוקיי, אז פשוט בואו נתחיל לדבר על איזה רווחים אפשריים עם בעצם מוצרים האלה, ובעצם יש פה איזה שקופית אחת שאני פה פספסתי, לפני שאני עובר לדיבורים על הרווחים, הבהרה, כולנו ילדים גדולים, אין פה שום התחייבות לרווחים, כל אחד שיעשה את השיקול האם זה מתאים לו כן או לא. אני אישית עשיתי כסף, אני מדבר רק על המוצרים, אוקיי? לא מדבר על שום דבר אחר, אני מדבר, לקחתי את התוכנית כמו שהיא, הדרכות שלמדתי לפני 3, הלכתי, יישמתי, ואני עדיין לומד, אוקיי? אני עדיין לומד ואני כל הזמן מגלה את ההזדמנויות שיש בעולם הזה, ואני עשיתי כסף, אוקיי? ואני מבטיח לכל אחד שאני ילמד אותו בדיוק את מה שאני עשיתי, אנחנו גם נדבר על איך זה בדיוק עובד, אבל כולנו ילדים גדולים, כל אחד שיבחר, יעשה את הבדיקות, יחליט אם זה מתאים לו כן או לא, לקח את ההזדמנות הזאת. אוקיי, אז רווח האפשרית עם הפרו, בוא נניח שיש לכם 100 מוצרים באי-ביי או 100 מחירות של מוצרים באי-ביי בחודש, ואנחנו מצליחים להרוויח בממוצע $5 רווח על כל אחד. אז אם יש לנו 100 מוצרים כפול $5, עשינו $500 בחודש, שזה האמת די יפה, אוקיי, זה 2,000 שקל כמעט, זה יכול לשנות להרבה ישראלים את החיים, אוקיי? 1,500 שקל בחודש, 1,700 שקל בחודש, זה
משכנתא, זה אומר בית יותר טוב, זה אומר אולי איזה חופש פעם בשנה, אנשים יכולים לעשות ממש, לשנות לעצמם את החיים, אוקיי? זה מה שזה אומר, אוקיי? $500 זה לא משחק ילדים בכלל, וזה בסך הכל 100 מוצרים באי-ביי, אוקיי? 100 מחירות, זה לא כל כך הרבה, אוקיי? אם אני בחודש ראשון עשיתי 13 מחירות בלי שאני יודע כלום, ויש כל מיני שיטות לעשות על החודש הראשון 100 מוצרים, אוקיי? שזה לומדים בתוך הקורס. טוב, זה השקופית הזאת, בואו נמשיך הלאה. עכשיו זה, אם יש לנו 100 מוצרים באי-ביי, מה קורה אם יש לנו 1,000 מוצרים באי-ביי, ויש אנשים שיש להם 1,000 מוצרים באי-ביי, זה פשוט עניין של זמן עד שזה מגיע לשם, 1,000 מוצרים באי-ביי כפול $5 רווח ממוצע, יש לנו כבר $5,000 בחודש, ודרך אגב כמו שכתוב פה אפשר גם להגיע להרבה יותר, 5,000 מוצרים וגם יותר, אוקיי? יש אנשים שעושים את זה וזה פשוט נהיה עסק, אוקיי? זה נהיה עסק שמגלגל, תחשבו $5,000 בחודש, זה הרבה מעבר למשכורת הממוצעת של הישראלים פה בארץ, אוקיי? אז יש פה איזה משהו שמאפשר לאנשים פשוט להחליף את העבודה שלהם אם לוקחים אותו ברצינות, ובמקום לעבוד בעבודה, לעבוד בבית שלהם, בזמן שלהם, ומן הסתם גם להשקיע הרבה פחות מאמץ. ברגע שאתם תראו עד כמה העבודה הזאת היא בעצם פשוטה, זה הרבה יותר קל מכל דבר שאתם רוצים, אני בטוח. אוקיי, זה הפרו, אוקיי, מה קורה באליט, אוקיי? האליט היא בדיוק כמו הפרו, היא פשוט הדרכה יותר מתקדמת, והיא מאפשרת לנו לעשות רווח ממוצע יותר גדול פר מוצר שאנחנו משווקים, מפרסמים בעצם באי-ביי. אז בוא נניח שיש לנו עוד פעם רק 100 מוצרים באי-ביי, פתאום 100 מוצרים כפול $15 רווח ממוצע, אנחנו כבר מגיעים ל$1,500 בחודש. מה היה קורה אם יש לנו 1,000 מוצרים, זה כבר נהיה $15,000 בחודש, שזה כבר, אני חושב שלרוב האנשים זה כבר נשמע פנטזיה, אבל זה אפשרי, אוקיי? אנשים עושים את זה, זה פשוט מתחת לאף שלנו כבר קוראים כל כך הרבה שנים הדרופ שיפינג הזה, וכל מי שכאילו קצת בודק את ההפרשי מחירים בין אמזון לאי-ביי רואה את זה בעיניים שלו, אוקיי? זה פשוט קורה ככה. דילגתי פה, לא דילגתי. כן, יש פה עוד שקופית אחת, אוקיי? רווח אפשרי, אוקיי? יש פה שתי מוצרים האחרים, האנליש והמונופולי, הם פשוט מדברים על אפשרות של $100 או יותר למחירה, רווח נקי לכיס, אוקיי? אז לא עשיתי לכם את החישוב פה, אבל ברור שזה כבר מתחיל להיות סכומים מאוד מאוד גדולים, שמאוד כדאי להכיר את התחום הזה, וזה פשוט ענק, השיטה הזאת, אוקיי? אז מי שרוצה עוד קצת לשמוע על המוצרים האלה, פשוט שייכנס, יש פה את המסמך הזה, HTTP, אני אכתוב אותו בצ'אט, אוקיי? תעברו עליו, HTTP, tomani.co.il/tsd/details.pdf, אוקיי? תעברו עליו, תראו את זה, זה מדבר על המוצרים. אוקיי? הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם זה עוד איזה סוג קטן של עדות. אוקיי? הבחור הזה גם כן מהקבוצה בפייסבוק, באנגלית, הוא נותן, היום בבוקר, זה סטטוס מהיום בבוקר, לפני 11 שעות, הפתקתי את הדבר הזה ממש לפני הוובינר, אז הוא כותב פה 15 דקות, לקח לו למצוא את המוצר, 5 דקות לקח לו לשים את זה באי-ביי, מכר אותו $429.67, וקנה אותו אחר כך ב-288, הרוויח את כל ההפרש, אוקיי? זה עד כמה התוכנית הזאת חזקה. אז פשוט מדהים, אוקיי? איך מתחילים? בסך הכל $20, אוקיי? בסך הכל $20, ואתם מקבלים גישה בעצם לכל ההדרכות, נכנסים לתוך הזה, יש לכם הדרכות צעד אחר צעד, שאתם לומדים את השיטה בדיוק, אוקיי? הדרכות פשוט עוקבים אחריהם, ומה שאתם לא הבנתם, אתם כבר יש לנו כבר אתר חברים בעברית, חלק מהסרטונים ככה כבר מתורגמים לעברית, ואתם יכולים לעבור גם עליהם, ובנוסף כמובן אנחנו כן עושים איזושהי פעילות, ומי שכאילו מצטרף, אנחנו באים ועוזרים לו, ומלמדים אותו בדיוק את מה שבעצם אני עשיתי, אוקיי? ויש עוד כמה ישראלים אחרים, יש למשל בחור אחד אחר שהוא לא יכל להיות פה היום, ששבוע שעבר הוא הצטרף,
תוך שבוע כבר עד עכשיו אני חושב מחר איזה 6 מוצרים בשבוע, אוקיי? אז בהחלט זה לא רק, ויש בחור אחר, עשיתי וובינר ביום שני אני חושב זה היה, באותו יום הצטרף בחור נוסף, בלילה הוא כבר שם, עוד לפני שדיברתי איתו בכלל, הוא בא, הצטרף, ראה את הסרטונים, אני אמרתי לו חכה, אני רוצה לדבר איתך, להראות לך איך עושים, בלה בלה בלה, הוא לא הספקתי להגיד את זה, הוא כבר הצטרף, ובבוקר הוא שולח לי הודעה, חזי, דחוף, מה עושים? מכרתי מוצר, אוקיי? אז זה הקטע, כן, ואריאלה כן, הכוונה $20 בחודש, אני לא יכול להבטיח עוד פעם, אבל המטרה היא כבר על החודש הראשון להיות ברווחים מהמחירות, אוקיי? מהמחירות של המוצרים באי-ביי, ולהמשיך להתגלגל משם, אוקיי? זה ברור שזה לא יכול, אין לי הבטחות, אי אפשר לעשות את זה, אני לא יכול להבטיח, אני יכול להגיד שהניסיון שלי, לי זה עבד, אני אעשה את המקסימום כדי שגם אצלכם זה יקרה. אוקיי, אז זה היה לגבי המוצרים, ראינו שיש פה פוטנציאל מאוד יפה להגיע לסכומים אלפי שקלים, $אלפי בחודש, אוקיי? אנחנו עוד לא הגענו לשם, אני מקווה שיהיו פה הרבה אנשים בוובינר הזה שיגיעו לסכומים האלה, אנחנו בטוח שאנחנו נעשה את המקסימום בשביל להגיע לזה. עכשיו אני רוצה לדבר על התוכנית תגמול, אוקיי? דבר ראשון, זה לא חובה לעשות את התוכנית תגמול, כל האנשים שרואים את הדבר הזה, זה בסך הכל בונוס, אוקיי? מה הדבר היפה? שברגע שאנשים מתחילים לעשות כסף, הדבר הראשון שהם הולכים לעשות, זה לדבר עם חברים. איזה יופי, בוא תראה, עשיתי כמה פעולות, עשיתי כסף, אוקיי? ואז ברגע שהם מתחילים לדבר עם אחרים, אז היופי שפה נותנים לכם גם להרוויח מזה, אוקיי? עוד פעם, אתם לא חייבים, לא רוצים, הכל בסדר, אף אחד לא מכריח אתכם, אתם יכולים לעשות אחלה של כסף רק מהדרופ שיפינג, ודרך אגב, לא הזכרתי את זה, אוקיי? דרופ שיפינג זה לא איזה משהו שלא קיים בעולם, היה קיים רק פתאום DS Domination המציאה אותו לפני חודש, אוקיי? מה שהחבר'ה האלה עשו, לקחו שיטה שעובדת כבר 4 או 5 שנים, אוקיי? ארזו אותה בצורה מסודרת, סדרו את הסרטונים, עשו את זה בצורה הרבה יותר מתודית, ארזו את זה בצורה של הדרכות, כמה מוצרים, בצורה שזה יהיה ככה לפי רמות מתקדמים, מתחילים, אריאלה אומרת 7 שנים, מעולה, ופשוט ארזו את זה גם את השיטת שיווק, שינו קצת, קיצור, עשו את כל המערכת, בנו מערכת עוטפת, והוסיפו גם תוכנות שאנחנו גם נדבר עליהן קצת, אוקיי, כאילו, אנחנו מקבלים גם תוכנות שעוזרות לנו לעשות את הפעולות האלה, זה לא רק הדרכות, אז הדבר הזה הוא קיים כבר הרבה זמן, וזה בסך הכל תוכנית שהתחילה לרוץ לפני כמה ימים, אבל היא מתבססת על משהו שעובד כבר הרבה זמן. אוקיי, אז תוכנית התגמול, דבר ראשון, יוני-לבל, למי שמכיר, זה אומר שכל בן אדם שמצטרף אלינו, הוא פותח לנו רגל חדשה, וזה ברוחב אינסופי, זה לא ש... אנחנו יכולים לפתוח כמה רגליים שאנחנו רוצים, סך הכל, אם אנחנו נחבר את כל הבונוסים, זה יוצא 75% ל10 דורות עומק. מה זה אומר? בעצם הדור הראשון שלנו אנחנו מקבלים עליו 50%, דור שני 10%, דור שלישי 5%, דור רביעי 3%, דור חמישי 2%, דור שישי עד עשירי זה 1%, אוקיי? באותיות הקטנות, ולקבל את הדורות 6 עד 10 צריך סך הכל 14 פרו, אנשים שקנו את המוצר של הפרו בדורות 1 עד 5, זה כל כך קל להשיג את זה, שזה פשוט, זה בדיחה, אוקיי, אז אני אפילו לדבר על זה, ולהשתתף בתוכנית השותפים, $10 לחודש, אוקיי, זה פשוט, זה די מקובל היום בעולם התוכניות האינטרנטיות, שיש מוצר ויש תוכנית שותפים, ומי שרוצה לקנות מי שרוצה להשתתף בתוכנית שותפים צריך לשלם איזשהו אדמין פי, אוקיי, איזשהו עמלה בשביל להשתתפות בתוכנית שותפים, אוקיי, מקובל, יש הרבה תוכניות מהסוג הזה, אני לא אגע בשמות שלהם, אוקיי. אז עכשיו בואו נעבור לקצת דוגמאות אפשריות, כמה אפשר להרוויח בתוכנית התגמול הזאת, אוקיי? כי יש פה אנשים שאני יודע שיכולים להיות השיחה הזאת, שאותם יותר מעניין המוצר, יש אנשים שאותם יותר מעניין לבנות פה צוות מאוד גדול, ויש פה אנשים שרוצים לעשות גם וגם. אז בואו נראה אנשים שרוצים לדבר על תוכנית התגמול, בואו נניח שצירפנו 30 אנשים
שהצטרפו אלינו 30 אנשים עם החבילה של הפרו, אוקיי, זה אומר 30 כפול $10 בחודש בעצם, שאנחנו מקבלים, זה $300 בחודש. בוא נניח ש30% מהאנשים האלה משדרגים לנו לעילית, וזה כאמור אמור לקרות בצורה כמעט אוטומטית, כי אנשים יעשו כסף, אחרי שאנשים עושים כסף, הדבר הבא שהם רוצים לעשות זה לראות איך אפשר לעשות יותר כסף, אז הם משדרגו לעילית. אז 10 כפול $50 לחודש, שזה חצי מה-100, זה כבר יוצא $500 לחודש, 30% מתוכם אולי ישדרגו ל-Unleashed, שזה עוד פעם, זה מספרים הגיוניים, 30% מ-30%, קיצור, זה 3 אנשים, קיצור יוצא $373, ואם 30% מתוכם ישדרגו למונופולי, זה כבר יוצא בן אדם אחד, שאנחנו מקבלים ממנו עמלה של $250, סך הכל אנחנו נקבל $1,423, שמתוכם $800 הם בהכנסה פסיבית, שזה אחלה של דבר, זאת אומרת שזה נכנס לנו כל חודש בחודשו, כסף לבנק. אוקיי, והדבר הזה, שימו לב, זה רק הדור הראשון, בלי להכליל את 10 דורות עומק, אוקיי? אז זה רק הדור הראשון שלנו. אז מה קורה אם האנשים האלה מתחילים לפטפט ולספר לחברים שלהם שמרוויחים כסף, אוקיי? אז יש פה איזו טבלה שלקחתי אותה מהמסמך שפרסמו ב-DS Domination, Complan, אוקיי? אז דוגמה עוד פעם היפותטית, לא אומר שזה הולך לקרות לכל אחד, בטוח שיש פה אנשים שזה כן הולך לקרות להם, אוקיי? ותכף אני אראה לכם כמה דוגמאות מספריות, אמיתיות. אז בואו נראה, אוקיי? נניח שצירפנו 30 איש בדור הראשון, וכל אחד מהם סיפר רק ל2, ושימו לב שמפה ועלה זה גדל תמיד רק ב2, כל אחד בדור הבא סיפר רק ל2, כלומר 60 ל-60, 60 ל-120, 120 ל-240, וכו', זה ממשיך לגדול. בקיצור, כל אחד סיפר רק ל2, שזה לחלוטין אפשרי, אוקיי? והם פה עשו ממוצע, אמרו, בואו נניח שלאורך כל התקופה שהבן אדם נמצא אצלנו, הוא בסך הכל קנה מאיתנו מוצרים ב$95, אוקיי? לא נשאר, סך הכל $95. בקיצור, אתם עושים פה את כל החישוב של 50% דור ראשון, 10% דור שנית, תעברו על זה אחר כך, אני מקווה שתהיה את הקלטה של המצגת, ואפשר גם לראות את המסמך הזה באתר, אוקיי? אתם יכולים לראות את זה, שמתי את זה שם. קיצור, יוצא לכם פה $32,433. אני מניח שאף אחד לא מתנגד לכזה סכום, אחלה של סכום, אני בטוח לא מתנגד אליו. ורווחים אמיתיים, אוקיי? זה גם כן, הקבוצה שלנו פרסמו את זה היום בקבוצה באנגלית, רוג'ר פרסם את זה, אתם יכולים לראות פה את הסכומים שכמה מהאנשים, לאו דווקא המרוויחים הכי גדולים ב-DS Domination הרוויחו בסך הכל ב-30 יום הראשונים שהתוכנית הזאת פעילה, אוקיי? בסך הכל 30 יום, אז תראו את הסכומים האלה, יש פה כל מיני סכומים, $14,000, $500,000, $8,000, אני רואה פה גם, לא, כמה זה, $2,700, $7,000, קיצור, יש פה הרבה מאוד כסף, אוקיי? זה, מי שעוד לא נפל לו האסימון עד עכשיו, אני מקווה שהשקף הזה יסביר לו מה אפשר לעשות ב-30 יום עם התוכנית הזאת, אוקיי? שתבינו, אנחנו בסך הכל 30 יום, יש פה בסך הכל בכל העולם משהו כמו אולי 5,000 מפיצים, אולי, וזה אני גם בלחץ אומר, אז זה פשוט שוק שרק התחיל, יש פה הרבה מאוד הזדמנות רק בתחום הזה, אוקיי? ועוד פעם אני אומר, לא חובה לעשות את התוכנית תגמול, לא חובה, מי שרוצה להתעסק במוצר, שיתעסק במוצר, גם שם זה מאוד נחמד. מוצר אחרון שיש בתוך החבילה של DS Domination, אוקיי? זה Market X Suite, זה מערכת שלמה לשיווק באינטרנט, היא $199 חד פעמי, כמובן שאם מישהו קונה אותה אצלכם בצוות, אתם מקבלים את האחוזים לפי התוכנית תגמול, כלומר 50% דור ראשון וכו'. זה כולל דפי נחיתה, זה כולל הדרכות לשיווק, זה כולל כל מיני אפשרויות שאתם יכולים בעצם לקנות תנועה לדפים שלכם, אוקיי? אתם קונים תנועה, אם התנועה הזאת היא משאירה פרטים, אתם מקבלים בעצם את הלידים, או אתם יכולים אפילו לקנות לידים,
אוקיי? יש שם איזה דרך לקנות לידים, אוקיי? אני עוד פעם לא קניתי את הדבר הזה עדיין, לא יודע עד כמה זה אפקטיבי. מה שיצא לי לראות בקבוצה באנגלית, ראיתי אנשים שכן משתמשים בזה ודי מרוצים. זה משתמש בכל מיני שיטות שיווק שאני רוצה להשתמש אבל אני לא. השתמשתי עד היום ואני יודע שהן חזקות מאוד, הן יוצרות המון הצלחה לכל מיני משווקים, אפילו לא בתוכניות שקשורות לדיס דומיניישן. תוכניות אחרות משתמשות בשיטות האלה ועושות, זה פשוט שוק שבלתי נגמר, כמעט אתם יכולים בלי סוף לייצר לידים לעסק שלכם. והאם ראיתם את התוכנית תגמול? זה באמת דרך, עוד דרך נוספת לעשות הרבה, לנצל את ההזדמנות הזאת, להרוויח ממנה הרבה יותר. אוקיי, היתרונות של הצוות שלנו, אוקיי, אז דבר ראשון אנחנו מחוברים לאחד האנשים המובילים בחברה, הוא אחד שהוא כבר מכיר את הבעלים, כבר כמה שנים, הוא גם בין אחד האנשים שכנראה היה שם בתוך הוא אמר לי כמה הוא עשה סכום מאוד יפה, בשקף הזה שהראיתי לכם, רוג'ר גם ציין את השם שלו, אוקיי, אז והוא גם משווק אינטרנטי מאוד מנוסה כבר הרבה שנים, מתעסק בהרבה מאוד תוכניות, והוא מאוד מצליח, אוקיי, ויש לו כל מיני שיטות, רשימות תפוצה מאוד גדולות, זאת אומרת שהבן אדם יודע מה הוא עושה, אוקיי, זה הכוונה שלי, ואנחנו מחוברים אליהם, ואם יש לנו בעיות אנחנו יכולים לפנות אליהם. זה יתרון, אוקיי? שייכות לקבוצה בפייסבוק באנגלית עם משווקים מנוסים באי-ביי, אוקיי? בקבוצה הזאת באנגלית יש גם משווקים, זו קבוצה שהראיתי לכם את כל הדוגמאות שהבאתי, זה הכל בקבוצה באנגלית שמשווקים מנוסים שם, ואפשר לשאול שאלות ולקבל תשובות, ואין ספק שזה משהו שיכול לעזור. פתחנו גם קבוצת תמיכה משלנו סודית בפייסבוק בעברית, רק לאנשים שעושים את התוכנית, אנחנו עוזרים שם אחד לשני, אם יש שאלות. אתר חברים, הדרכות בעברית, כבר קיים, פתחתי אותו, בניתי אותו, לאט לאט אנחנו מעלים שם הדרכות, כל מיני סרטונים, כל מיני אפשרויות, איך לבנות איך לעשות דברים בצורה יותר מהירה, כלי שיווק בעברית, ובקרוב גם באנגלית בחינם, אוקיי, אני בניתי לכם, שמי שרוצה ככה לשווק את העסק, לייצר לעצמו לידים, ולקדם את התוכנית הזאת בצורה יותר מהירה, מוזמן להשתמש, ובחינם, והדרכות כלליות בשיווק לחברים. אני לא יודע אם אתם מכירים אותי, אני כבר מתעסק 2.5 בקרוב בשיווק באינטרנט, כבר עזבתי את העבודה שלי בהייטק לפני 2, לא התאים לי, אמרתי, בטוח שיש דברים קצת יותר מעניינים בחיים, לשבת ולראות בצהריים, כאילו כל צהריים הייתי מסתכל דרך החלון שלי, ואני רואה אנשים מסתובבים לי ברחוב, איך זה שכל כך הרבה אנשים עושים מה שהם רוצים בחיים, ואני תקוע פה במעבדה. אז לי זה לא התאים, ואמרתי יאללה, אני רוצה לראות את התחום הזה של האינטרנט, אמרתי יש לי הרגשה שיש שם משהו ענק, ואם התקופה זה, אם יש זמן לנסות את זה, נראה לי זה עכשיו הזמן. אז הלכתי והתחלתי ללמוד שיווק באינטרנט, וביחד עם השותף שלי אדריאנו, לא יודע אם אתם מכירים אותו, פשוט התחלנו להתעסק בכל מיני תוכניות אינטרנטיות, ואני כל הזמן לומד כל מיני שיטות חדשות. הבלוג שלי באנגלית הגיע למקום 13 בעולם, שנה שעברה בשנת 2012. קיצור, עשינו כל מיני דברים מאוד מעניינים, ואנחנו לא נדבר פה על תוכניות אחרות, אז אנחנו כרגע מתרכזים ב-DS Domination, ובואו נדבר פשוט בכמה דקות האחרונות על שאלות נפוצות, אוקיי? שאלה נפוצה ראשונה, אנגלית, אוקיי? אנגלית, בוא נגיד, שורה תחתונה, אני חושב שמי שיש לו אנגלית, מי שיכול לעשות את זה צריך שיהיה לו אנגלית סבירה, אוקיי? אני אגיד, אחת הסיבות זה שאין מה לעשות, העבודה פה בסופו של דבר מתבצעת מול eBay ואמזון, והיא מתבצעת באנגלית. יש לקוחות, אתם פונים ללקוחות, לקוחות יכולים לשאול אתכם שאלות, אתם צריכים לדעת לענות, יש הדרכות באנגלית, אוקיי, לא הכל אנחנו נתרגם בזמן, וזה העסק שלכם, אוקיי, תצאו קצת מהמנטליות שאנשים צריכים לעשות לכם הכל, אוקיי, דבר ראשון, העסק צריך להיות בידיים שלכם,
אוקיי? אז אתם צריכים להיות בשליטה, ומי שאין לו אנגלית, הוא לא יכול להיות פה בשליטה. בקיצור, מי שאין לו אנגלית, הוא צריך להחליט על עצמו אם הוא מסוגל לעשות את הדבר הזה, ואני לא יכול לענות לכם. מישהו שאל אותי את זה היום, אמרתי, תראה, אתה מבין שיש פה הזדמנות גדולה, תמצא מישהו שיהיה הפה שלך, אוקיי? תמצא מישהו שיהיה מסוגל לעשות את האנגלית, תמצאו שותף, זה יכול להיות בן זוג. רוב הפעילות היא לא מתבצעת באנגלית, אבל פה ושם צריך איזה קצת אנגלית, שמישהו שתוכל לשאול אותו, מישהו שיוכל לעשות דברים, לא יודע, במקרה חירום, אם אתם צריכים להתקשר לספורט של eBay, ולדבר באנגלית, אוקיי? וזה יכול לקרות, זה קורה, דרך אגב זה קורה, ואתם צריכים, אוקיי? צריך אנגלית פה ברמה סבירה, אי אפשר, זה מה שאני אגיד, אוקיי? מעולה, מי שאין לו אנגלית, הגיע הזמן ללמוד, אנחנו בעסק בינלאומי אינטרנטי, ומי שרוצה להצליח באמת בגדול, זה הזמן, פשוט תלכו, תלמדו, יכול להיות שתנצלו גם את העסק בשביל ללמוד אנגלית, אוקיי? ניתן לכם קצת מוטיבציה. הרבה אנשים שאלו אותי, מה, $20 לחודש? יש אנשים שרוצים להגיע לסכומים מאוד גדולים, שואלים אותי, מה, זה לא מעט כסף? איך אפשר להרוויח $20 בחודש? הרבה כסף. אני מדבר על אנשים שרצו, שהתוכנית תגמול, העסק יותר מעניין אותם. אז כמו שראיתם, דבר ראשון מהעדויות, לא מהעדויות, מהתמונת מסך ששמתי של הכספים האמיתיים שאנשים הרוויחו, $20 לחודש שלהם מגיעים להרבה מאוד כסף, אוקיי? וגם המוצרים עצמם, מי שמתעסק במוצרים יכול להרוויח פה סכומים מטורפים. בוא נגיד שגם $10,000 ומעלה בחודש זה לא מילה גסה, אוקיי? למי שמתעסק רק בדרופ שיפינג. שאלה מאוד נפוצה, האם הלקוחות לא מתעצבנים כשהם מקבלים מוצר שהם קנו אותו באי-ביי והוא מגיע להם מאמזון, אוקיי? אז א' כל יש כל מיני טריקים שעושים שקצת, שגורמים לזה פשוט לא אכפת להם, אוקיי? לא יודע איך להגדיר את זה. האמת שאני לא יודע מה התשובה, אני אגיד לכם את האמת, רוב המוכרים שעושים דרופ שיפינג, יש להם רייטינג, פידבק מאוד גבוה של 99% ומעלה, אוקיי? זה מדהים, אוקיי? וגם אני עושה את זה כבר, יש לי כבר 13 מכירות כמו שאמרתי, ואף אחד טפו לא התלונן, ודיברתי גם עם האפליין שלי, הוא כבר מכר הרבה יותר ממני, ואף אחד לא מתלונן, זה אולי 1 ל-1,000 אנשים מתלונן, וזה לא כזה קריטי, אוקיי? למה זה קורה? לא יודע, לא יכול להסביר את הפסיכולוגיה של האנשים שקונים באי-ביי, אבל כנראה שזה משהו שדומה לזה שהם נוסעים בכביש, רואים איזשהו מסעדה של מקדונלד, ואומרים וואלה אני רעב, אני רוצה את הכסף, אני רוצה עכשיו לאכול, רואים את האוכל, אוכלים, אוקיי? אותו דבר, הלקוח מסתובב באי-ביי, נדלק על המוצר שלכם, הוא לא עושה איזשהו בדיקה, הוא פשוט הולך, קונה את המוצר, וברגע שהוא מקבל אותו, הוא שילם את הכסף, הוא יודע שהוא רוצה לקבל את המוצר, קיבל אותו בזמן, הוא אפילו מרוצה, אוקיי? הוא נותן לכם פידבק חיובי, וזה קרה לי, אחלה, כאילו, מה רע, אוקיי? השירות פה מאוד חשוב, אוקיי? זה אני יכול להגיד, צריך תמיד להיות בקשר עם הלקוח, ולעדכן אותו, כי באי-ביי מושתת על שירות, ואתם רוצים לקבל את הפידבק שלכם, לקבל פידבק חיובי, ברגע שאנשים רואים שיש לכם יותר פידבקים, אז יש יותר סיכוי שהם יקנו ממכם, למרות שעוד פעם אני עם חשבון חדש לגמרי, אוקיי, וראיתם את התוצאות שלי. האם אנחנו לא מתחרים באחד בשני? השוק הזה הוא פשוט שוק ענק, אוקיי? באי-ביי נכון לעכשיו יש למעלה מ100 מיליון מוצרים, לא יודע אפילו כמה יש שם, זה פשוט לא נגמר. אז נכון שאנחנו כן נמצאים שם, אבל אתם צריכים להבין, א' כל אנחנו כרגע ממש כלום, יש 3,000 אנשים, וכן יש מקום לכולם, אוקיי, והשוק הזה בכלל הוא שוק בגדילה, אוקיי, מיום ליום אנשים יותר ויותר אנשים נכנסים לאי-ביי וקונים מוצרים, אין לי את הפרטים של איזה גודל, אבל כולנו יודעים שעד לפני 5 שנים אף אחד לא קנה, אני לא קניתי שום דבר באינטרנט, ופתאום
אני קונה באינטרנט, ויש עוד אנשים בכל העולם שזה ככה אותו דבר. אז השוק הזה בגדילה, ההפך, ככל שיותר אנשים ייחשפו אליו, יש יותר סיכוי שיותר אנשים גם יתחילו לקנות, ועוד פעם, המוצר שאנחנו כולנו מתחילים איתו זה בסך הכל המוצר של הפרו, אוקיי? אחרי המוצר של הפרו יש מוצר שקוראים לו אליט, שהוא כבר מדבר על להביא ממקומות אחרים, לאו דווקא מאמזון וגם לאו דווקא מאי-ביי, ויש את המוצרים של ה-Unleashed ושל המונופולי, שזה בכלל כבר דברים אחרים לגמרי. אז אני חושב שככל שהאינטרנט גדלה, הפרצות רק גדלות, וזה רק עניין של למצוא אותם, אוקיי? והחבר'ה האלה פשוט קוראים לעצמם, שימו לב, קוראים לעצמם דרופ שיפינג דומיניישן, הם לא קוראים לעצמם eBay אמזון דומיניישן. כלומר, הרעיון זה להשתלט על התחום של הדרופ שיפינג, ולהיות תמיד בטופ, ותמיד להביא לחברים את השיטות שנותנות להם את האדג' המקצועי, זה שהם יובילו, אוקיי? כדי שמי שיהיה פה איתנו יוביל, אוקיי? וזה הרעיון. אז יש מספיק מקום לכולם, זה השורה התחתונה. איך החברה משלמת לנו כסף, אוקיי? אז האמת שזה לא רק החברה, במחירות עצמם, כשאנחנו מוכרים באי-ביי, הכסף נכנס לנו דבר ראשון ישירות לפייפל, אוקיי? קנו ממני מוצר, קודם הראיתי את המסך, זה ישר נכנס לי לפייפל, אני רק אדגיש בחודשים, לא יודע האמת איזה תקופה, בתקופה הראשונה כשאנחנו נחשבים חדשים, פייפל מעכבים לנו את הכסף, אוקיי? זה לא שהכסף לא הגיע, הכסף נמצא אצלנו בחשבון, אבל רק אחרי איזה מספר ימים הם משחררים אותו, אוקיי? כדי לראות שאנחנו בסדר, שאנחנו, דרך אגב, פייפל ואי-ביי, בעצם פייפל היא זה סוג של חברת בת של אי-ביי, כלומר הם קשורים אחד לשני, אז הם יודעים יש ביניהם קשר. עכשיו, ואז בסופו של דבר אנחנו הולכים, קונים את המוצר באמזון, שולחים אותו ללקוח, ופייפל משחררים לנו את המוצר, אוקיי? את הכספים. ואני כל הזמן מקבל הודעות, שחררו לי כסף, שחררו לי כסף, שחררו לי כסף, זה ממש נחמד. אוקיי, אז זה מצד אחד, כסף מגיע לחשבון הפייפל שלנו. אני לא רוצה להתחייב, אבל ברמת העיקרון, יש כל מיני כנראה טריקים שאפשר לחבר חשבון פייפל לכרטיס אשראי. עוד לא עשיתי את זה פיזית, אז אני לא רוצה להתחייב, אבל נניח חיברנו את הפייפל לכרטיס אשראי, והכסף ייכנס לנו מיידית לחשבון, נניח בעוד תקופה מסוימת שפייפל בסוף יכשירו אותנו, אז נותנים לנו את הכסף מיידית לחשבון, ואז אפשר עם הכרטיס אשראי שחיברנו לפייפל ללכת לשלם באמזון, אוקיי? ואז נהיה פה איזה סייקל כזה שאנחנו, הכסף בעצם באמת נכנס לנו במקום אחד ועובר לצד שני, אוקיי? אז זה פשוט עניין של זמן עד שזה קורה. הצד השני, החברה TSD, על התוכנית תגמול, איך הם משלמים? הם משלמים עם איזה ארנק אלקטרוני שקוראים לו iPayout, זה איזשהו פתרון אינטרנטי שהוא יצא לי כבר להתקל בו באיזושהי הזדמנות אחרת, אוקיי? אז יחסית ארנק מוכר. האם זה חוקי? כן, אוקיי? בוא נגיד ככה, eBay ממש לא אכפת להם שאתם עושים דרופ שיפינג, הם אפילו ממליצים על זה, אמזון גם לא אכפת להם. בקיצור, אין עם זה שום בעיה מהבחינה הזאת, לפחות כל הבירורים שאני עשיתי. לגבי התוכנית תגמול, אנשים שככה לא מכירים את התחום, היא חוקית לגמרי, אין איתה שום בעיה. יש חברות שפועלות בתחום בסגנון מאוד דומה וכבר תקופה מאוד ארוכה, והיופי פה זה עוד פעם, אתם לא חייבים בכלל לעשות תוכנית תגמול, אפשר להישאר רק עם המוצר ולהרוויח גם שם כסף, אוקיי? אז אני לא רואה פה שום בעיה חוקית, אפשר לעשות עם זה, מישהו רוצה, זה שיבדוק, אוקיי? העמלות אוכלות את הרווחים, עוד שאלה ששאלו אותי, אז כן, יש פה עמלות, אבל בוא נגיד ככה, לי כבר היה מוצרים שמכרתי $40 הפרש, אוקיי? שום עמלה שאתם לא, זה לא יאכל את כל הרווחים, אוקיי? אז זה דרך כלל, כל הסיפור הזה של העמלות הוא מוזכר בתוך ההדרכות, ויש לזה התייחסות, ויש כל מיני דרכים וטריקים לעקוף אותו קצת, אז לא, העמלות, ברגע שעושים $15,000 בחודש, אתם יכולים לשלם קצת עמלות, לא יקרה כלום. אוקיי, אז גם כן שאלה לא רלוונטית.
שאלה אחרת שאנשים שואלים אותי, מה יקרה אם הם נכנסים ב$20, ואחרי שהם הבינו את הטריק, הם יחליטו לבטל את המנוי החודשי. אז יש כמה סיבות שאני לא חושב שזה יקרה, אוקיי? א', כל מי שירצה לעשות את זה, בכיף, תפדל, תעשה את זה, אוקיי? יש פה כסף גם בשיטה של הפרו, לומדים אותה, אתם תעשו כסף גם אחרי שתחליטו, אם תחליטו לבטל את המנוי החודשי. הסיבה שאני לא חושב שזה יקרה, כי א' כל, כי בנוסף, הדבר ראשון ראיתם, שיש פה עוד מוצרים, אוקיי? והמוצרים האחרים זה האליט, וזה האנלישט, והפרו, והמונופולי, ואני אישית מאמין, אני רואה על עצמי מה שקורה, שברגע שהבנתי שאני יכול מהפרו לעשות X כסף, ברור לי שמהאליט אני אוכל לעשות יותר כסף, אוקיי? אחר כך באנלישט ובמונופולי התחום הזה פשוט רק הולך, וכאילו אני רק הבנתי שאני נכנסתי לטיפה בים, אוקיי? שאני רק עכשיו מתחיל ללמוד את התחום, אוקיי? אז אני מאמין שרוב האנשים יהיו ככה גם כן, ובמקום לבטל הם החליטו שהם רוצים להישאר ולהגדיל. סיבה נוספת שאני רואה למה לא, אוקיי, כי התחום הזה הוא דינמי, זה כל פעם משתנה, אוקיי, זה לא שכל פעם משנים חוקים, משנים דברים, eBay מחליטים לעשות איזה דברים מסוימים, אמזון מחליטים לעשות, יש פה, ותמיד כדאי להיות באיזה מסגרת של מערכת תמיכה, שמסבירה לכם מה קורה, ואיך אפשר לנצל דברים מסוימים, ולהרוויח יותר מדברים אחרים. אז, וזה מה שבעצם DS Domination נותנת לכם, איזושהי מסגרת, איזו מערכת תמיכה, ושמעדכנים אתכם כל הזמן ונותנים לכם מידע, ובתור בעלי עסקים, אוקיי? אם העסק שלכם מרוויח $500,000 בחודש, אני לא חושב $20 בחודש בשביל להישאר חלק מהמערכת וללמוד ובעצם לקבל את הכלים שאתם צריכים בשביל להצליח, זה מה שיעשה לכם את ההבדל הגדול. אוקיי? אז עוד סיבה נוספת למה אני חושב שאנשים לא יבטלו. סיבה שלישית, כי יש את התוכנות, אוקיי? התוכנות, יש פה כל מיני תוכנות בתוך DS Domination, לא הזכרתי את זה, אבל יש להם כלים שמאפשרים לנו בעצם לחפש יותר מהר, למצוא מוצרים יותר טוב, להחליט על למצוא מוצרים שהם חמים, למצוא מוצרים שאנשים רוצים, למצוא מוצרים עם מרווחים יותר גדולים, כל מיני תוכנות שיכולות לתת לכם איזשהו יתרון, ששווה את הכסף, עוזר לכם, חוסך לכם זמן, ובעתיד גם יהיו כל מיני תוכנות, הם כל הזמן עובדים ומפתחים את התוכנות האלה, אוקיי, יש למשל איזו תוכנה שהיום סיפר לי האפליין שלי, זה שצירף אותי, אהרון, סיפר לי על תוכנה שהם עובדים עליה, שמה שהיא הולכת לעשות, היא הולכת בעצם לקדם אותנו במנועי החיפוש של eBay, באיזה טריק, אוקיי, ובעצם זה נותן לנו, בתור אנשים בתוך DS Domination, זה נותן לנו איזשהו יתרון על אנשים שלא נמצאים, אוקיי, אז ודבר כזה זה בהחלט שווה לאחד שהוא מבין את הפוטנציאל להישאר ולשלם את התשלום החודשי הזה, אוקיי, כל מיני תוכנות של אוטומציה שיפרסמו לכם ישירות את המודעה בתוך eBay, פשוט אין סוף דברים שהם יכולים לעשות ועושים ועובדים ויעשו, אוקיי, אז זה לגבי זה. כן, לגבי התוכנה האנגלישט והמונופולי, זה חד פעמי, אוקיי, לא, זה לא חודשי, זה צריך $299 חד פעמי, ו$499 חד פעמי, זהו, זה לגבי זה. אז בסופו של דבר, איך מתחילים? עוד פעם, זה רק $20, אנחנו כולנו מתחילים מהפרו, אלא אם כן, יש פה מישהו שנכנס ומחליט, רואה את הכל, ובא לו ללכת על זה עד הסוף, ומה קורה אחרי שמתחילים? אוקיי, אולי זה יותר חשוב. יש דבר ראשון, אתם מקבלים גישה לבק אופיס, אוקיי, אתם מקבלים שם גישה לבק אופיס, ויש שם את הסרטונים, אולי נראה לכם את זה, בואו נראה לכם את זה, נעשה פה עוד איזה שיתוף קטן, אוקיי, כמובן שתמיד יש גישה לשיתופים, אוקיי, אז שנייה אני אעשה דסקטופ שיירינג,
נראה לכם איך ה-Back Office נראה. דרך אגב, כולכם יכולים לראות את ה-Back Office, אתם פשוט נרשמים ל-DS Domination, שנרשמים ל-DS Domination ולא משלמים, אוקיי? יש כזה איזה פרצה, כאילו שהם עשו אותה בכוונה, פשוט להירשם, כאילו אתם מתחילים את הפרוצדורה של ההרשמה, אבל לא עושים את התשלום, וזה אומר שיצרתם משתמש, ואז אתם יכולים עם המשתמש הזה להיכנס ל-Back Office, לראות איך הוא נראה, לשחק איתו, ואתם, למה הם עשו את זה? כי יש פה cash out offers, אוקיי? זה לא כל כך רלוונטי בישראל, אבל אנשים שבארצות הברית, זה פשוט פר מדינה, אוקיי? כל מדינה יש לה את האפשרות לכל מיני תוכניות, בוא נגיד כל מיני תפסים כאלה שאפשר למלא ולקבל כסף, או לעשות איזושהי שאלון אינטרנטי, להשתתף ולא יודע באיזה שאלון אינטרנטי ולקבל כסף. בישראל, בוא נגיד ככה, רוב ה-cash out offers הם בארצות הברית והם בחינם, בישראל לרוב המזל אין לנו הוצאות כאלה בחינם, אבל אם אתם מכירים אנשים בחו"ל, היופי פה זה שאנשים בחו"ל פשוט יכולים להיכנס, אנחנו בארצות הברית נכנסים, ממלאים כמה הוצאות cash out offers כאלה, ומתחילים בעצם את העסק בחינם, קונים את הפרו שלהם בחינם, ומתחילים לעבוד, אוקיי? זה בלי להשקיע דולר מהכיס, אוקיי? אז אתם רואים, יש פה את המוצרים, פשוט אתם מתחילים, עוברים על ההדרכות, איך שסיימתם את ההדרכות, אתם יכולים בעצם להתחיל לעבוד, זהו, זה הרעיון. כן, אז פחות או יותר אני חושב שעברתי על הכל, יש לנו ככה עוד 10 דקות ל9:30, אני אקח פה איזה שתייה קטנה, בינתיים אתם רוצים תתחילו לשאול אותי שאלות, למרות שאני חושב שעברתי על כל השאלות הנפוצות, אם אתם תתקילו אותי ועוד תיתנו לי שאלה שאני לא מכיר. אוקיי, איך בוחרים את המוצרים מאמזון? אחלה, אריאלה, הכל מוסבר בתוך ההדרכה, אוקיי? כלומר כשאת נכנסת לתוך ה-DS Domination, יש שם 19 סרטונים, כמו שראיתם, שפשוט לומדים אותם, אוקיי? זה תהליך שצריך ללמוד אותו, זה 19 סרטונים, אבל זה לא סרטונים שחופרים שעה כל אחד, זה בסך הכל סרטונים, אני חושב בממוצע 5 דקות כל אחד, אפשר לגמור את זה בתוך 3 שעות ולהתחיל לעבוד. באתר חברים שלנו בעברית, אני כבר התחלתי לשים סרטונים שמראים איך אני עובד, איך אני שם את המודעות, איך אני מחפש. כן, רק אחרי, לא, את הגישה לתוכנה יש לכם מיד אחרי שאתה נכנס לבק אופיס. הם החביאו אותה, הם שמו אותה, מה שהם רוצים, הם רוצים שאנשים קודם כל יעברו על הסרטונים, שיקבלו הבנה של איך שזה עובד, ושמו אותה בקצה של הסרטון ה-19, שמו שם את התוכנה. אוקיי? אז כי הם רוצים שאנשים קודם כל יעשו בשיטה הרגילה, קצת יקבלו את ההרגשה, אוקיי? כדי שלא יקבלו את המחשבה בעצם שהתוכנה פותרת את כל הבעיות. אוקיי? התוכנה היא עוזרת, היא כלי נחמד, היא נותנת לכם המלצות, היא מקצרת תהליכים, היא נותנת כל מיני דברים שלא חשבתם עליהם, כל מיני כיוונים שלא חשבתם, למוצרים שאפשר לפרסם. ובוא נגיד שגם בנוסף אנחנו עושים הדרכות משלנו, מהצוות שלנו, אנחנו נעשה הדרכות כמו ההדרכה הזאת, שבו אני מראה לכם את המסך, ואני רואה איך אני עובד, אבל זה עוד פעם, זה לצוות שלנו, כאילו, אני חושב שהבנתם פה את הפוטנציאל, פשוט להיכנס, לראות את הסרטונים, ואפשר להתחיל. כן, האתר חברים בעברית סגור רק למי שמצטרף, אוקיי? אני חושב שזה די הוגן, סך הכל. זה לא... ואנחנו פשוט נעלה שם הדרכות, אני הולך לעלות הדרכות לא רק על DS Domination, אני הולך לתת ערך מוסף גם בכל מיני שיטות אחרות של שיווק, מי שרוצה להתעניין איך אפשר לעשות כסף באינטרנט, לאו דווקא מאי-ביי, מכל מיני דרכים, איך אפשר לגרום לאנשים לבוא אליכם ולחפש ולבקש כאילו, לבקש מכם להצטרף להזדמנות שלכם דרך האינטרנט, אוקיי? האינטרנט זה פשוט עולם ענק, ובמקום ללכת ולרדוף אחרי משפחה וחברים, אתם יכולים בעצם לגרום לאנשים להגיע אליכם ולבקש מכם להצטרף להזדמנות שלכם, אוקיי? כל מי שפוחד לדבר עם אנשים, אני עושה את זה כבר 2 וזה כיף.
אוקיי? אז זה אחד הכוונות שלי ללמד אתכם בכל מיני שיטות שאני פיתחתי בשנתיים האחרונות, אוקיי? תהיה הקלטה לוובינר, אני מאוד מקווה, אני מקליט אותו, כל פעם יוצא לי איזה פיקשוש עם ההקלטה. מה הלינק להצטרפות? כאילו, לא לצערי, האמת שמה שקרה זה שחוץ ממני עוד כמה אנשים התחילו לקדם את התוכנית, ולכן כרגע אין לי לינק שאני יכול לתת, כי אם אני אתן לינק להצטרפות אליי, זה יהיה קצת לא נעים אם אנשים שהגיעו מדרכים אחרות הצטרפו וזה לא לבן אדם הנכון. מה שאתם יכולים לעשות, אנחנו שולחים לכם כל מיני מיילים, אז אני מניח שכולכם רואים את המיילים שאתם מקבלים, פשוט תבדקו במייל האחרון, תמיד אני חושב, או במייל הראשון, פשוט תיכנסו ויש שם לינק להצטרפות. אם אתם ממש לא מוצאים, אתם יכולים ליצור איתי קשר או בפייסבוק או הכי טוב שתיצרו קשר עם בן שצירף אתכם, אוקיי? אני לא רוצה לעשות, פשוט תיצרו קשר עם בן שצירף אתכם, אבל אם הוא לא יוצר איתכם קשר, פשוט תיצרו איתי, אוקיי? תיצרו איתי קשר בפייסבוק או בטלפון, פשוט תמצאו אותי או את הבן אדם שצירף אתכם ותשאלו את הלינק, אוקיי? זה לגבי הלינק. עוד שאלות? פרצוף שמח, זה גם שאלה. אני רק אגיד עוד פעם, יש פה הזדמנות מאוד מעניינת, אוקיי? אני חייב להגיד, אני באמת בתחום הזה טירון, אוקיי? אני לא סתם קראתי לוובינר הזה מטירון להצלחה באי-ביי ב3 שבועות, אוקיי? אני לומד את התחום הזה בדיוק כמוכם, אוקיי? אני משתדל ללמוד אותו מהר. יש פה כמה אנשים שלומדים אותו אפילו יותר מהר ממני, ועושים יותר תוצאות ממני וזה מגניב. ואני רואה את זה בתור סוג של קבוצת תמיכה לאנשים שרוצים לעשות אי-ביי פה בישראל בצורה, שיטה שהיא אחלה, שיטה באמת, אני אהבתי את השיטה, זה מתאים כמעט לכל אחד שהוא ככה קצת יש לו מוטיבציה, ורוצה ללמוד אותה, אוקיי? ובאמת התוצאות אותי מפתיעות, עוד פעם, אני לא יודע איך זה קורה, זה פשוט אנשים קונים, זה היופי, פשוט אנחנו מנצלים, ממנפים את התנועה המטורפת שיש באי-ביי, ורק תחשבו על זה שאנחנו ממש לפני תקופת הקניות הכי חמה בארצות הברית, שזה חג המולד, אני בטוח שיהיו פה כמה אנשים שהולכים לחגוג על הדבר הזה, אוקיי? סרטונים לקידום לינק אפילייט, אייל, אנחנו נעשה בקרוב, לא יודע, מחר, תחילת שבוע הבא, אנחנו נעשה איזשהו הדרכה על מי שרוצה לקדם את התוכנית. יש כבר מערכת משוכפלת בעברית, עוד לא, אבל מערכת משוכפלת באנגלית אני כנראה אעשה היום בלילה, מחר בבוקר, ואחר כך גם יש לי כבר כמה סרטונים מוכנים, אנחנו נתחיל להעלות אותם לאט לאט, אוקיי? אז זה הרעיון. תן קישור לאתר בקבוצה. אוקיי, מוטי לש, עכשיו אני מבין מי אתה, אוקיי. קישור לאתר, לאיזה אתר? לאתר חברים אתה מדבר, מוטי? אני חושב שאני שלחתי לך מייל, צריך לבדוק, אני אשלח לך, תדבר איתי אחרי הוובינר, אני אשלח לך את הקישור לאתר חברים, אני אבדוק שאתה נמצא שם בפנים. מפגשים אמיתיים, כרגע אני לא פוסל, ברגע שיהיה פה מספיק אנשים שירצו להיפגש, מפגש אמיתי, ויהיה צורך במפגש אמיתי, אנחנו נעשה מפגש אמיתי בכיף, למה לא? האם אפשר להשתמש במתרגם של גוגל למי שלא יודע אנגלית טוב? לחלק מהדברים אני בטוח שאפשר, תראי, ברגע שמישהו שולח לך הודעה, האם אתם שולחים את המוצר לפורטו ריקו, את יכולה לשלוח, את יכולה לקחת ולעשות את זה ולשים את המתרגם של גוגל. אבל אני אמרתי, חלק מהדברים למשל צריך להתקשר לתמיכה של אי-ביי, אוקיי? וצריך פה אפשרות, יכולת לדעת לדבר. אפשר גם להסתדר בלי זה, זה פשוט מעט מאוד מאוד את הקצב, ויכול להיות כל מיני בעיות שאני לא רוצה לקחת את האחריות עליי, אוקיי?
מי שמחליט לעשות את זה, צריך לדעת האם הוא מסוגל להתמודד עם האנגלית. אתם יכולים להתחיל בקטן, לראות, לבדוק שזה מתאים לכם, מקסימום לא מתאים, הכל בסדר, כאילו, תעשו את ההחלטה, אוקיי, הפעם, זה רק $20 בשביל לראות את ההדרכות ולהתחיל ולראות איך זה עובד, כן או לא. אני גם מאמין, אריאלה, בסופו של דבר אני באמת מאמין שצריך פה אנגלית ברמה קצת יותר גבוהה, מכל מיני סיבות, אוקיי, לאו דווקא רק המתרגם מסיבות שאתם רוצים, למשל, אתם יכולים בטעות, אוקיי, אתם רואים מוצר ואתם חושבים שאתם לא קוראים מספיק מהר את המוצר, את הפרטים של המוצר, אתם חושבים שזה מוצר אחר, אוקיי, ואתם הולכים ושמים את המוצר הזה באי-ביי, ופתאום אתם מוכרים אותו ואתם גלים שזה לא אותו מוצר ואתם מפסידים על זה כסף, אוקיי, אני לא רוצה שתבואו אולי אחר כך בטענות, אני סתם נותן דוגמאות היפותטיות, לא יודע מה יכול לקרות, כל אחד שעשה את ההחלטות שלו, אוקיי? מוטי אומר, אני מכרתי באי-ביי ליפן, ברזיל, טוניס, מרוקו בשפתם, בלי בעיה בתרגום גוגל. אחלה, מעולה, אז עוד פעם, זה, כל אחד עם ההחלטה שלו, זה העסק שלכם, אוקיי? אני לא לוקח אחריות על העסק שלכם, בן אדם שפותח חנות צריך לדעת אם הוא מסוגל להתמודד איתה, אוקיי? פשוט תחליטו. אריאלה אומרת, אנגלית קלוקלת לא יוצרת רווחים נעים, באי-ביי, כן, אבל יכול להיות שהיא יוצרת רווחים. כל אחד עם ההגדרה שלו לנעים או לא נעים, אוקיי? יאללה, עוד שאלות או שסיימנו? האמת שכיף לדבר איתכם פה. האם הדרכות הקיימות בעברית באתר מספיקות כדי להתחיל? ורק התחייבות של $20 ראשונים וזהו, כדי להתנסות אם מתאים לי. כן, רק $20 ראשונים, כן, זה עוד פעם, אם ראיתם אני שיתפתי את הבק אופיס שלי, אוקיי, אני נמצא כרגע רק בפרו, אוקיי, לא קניתי שום אחד מהמוצרים, אני מת, אני אוטוטו, לא מת, אני אוטוטו אעשה את השדרוג לעילית, או כנראה שאני אקח אלך על העילית, ואני אתקדם הלאה, ועכשיו ההדרכות בעברית עדיין לא מספיקות לגמרי להתחיל, הן נותנות לך כיוון די טוב, מי שמצטרף אליי בזמן הקרוב, אנחנו עושים איזשהו סשנים כאלה שאני מסביר כמה דברים קטנים שחסרים, אוקיי, ואפשר לצאת לדרך, אוקיי, יש כבר אנשים שאמרתי, שמו את זה ביום ובלילה וכבר בבוקר כבר היה להם תוצאות. אריאלה אומרת, הכי נכון לעלות בסולם שלב שלב, לדעתי כמובן, כל אחד עם ההחלטות שלו, באמת אנשים שיש להם כבר חשבון באי-ביי מוכן וזה, והם יכולים להתחיל כבר עם התוצאות, עם הדברים היותר גדולים. דימה שואל מה קורה עם מלאי המלאי במוצר באמזון, זה לא אמור לקרות, אוקיי, זה לא אמור לקרות, וזה מוסבר שם בהדרכות, אם אתה פועל לפי הדברים זה לא יקרה, בוא נגיד, לי זה עוד לא קרה, תמיד שאתה יכול ללכת לקנות במקום אחר, יש כל מיני דברים שאפשר לעשות במקרה הזה, אוקיי, יש כל מיני דברים, ברגע שאתה בפנים אנחנו נדבר על זה. כן, עוד שאלות. יאללה, האמת שאני די נהניתי, כיף זה, אני אשמח לעבוד איתכם. איך נרשמים? מירה שואלת עם 2 סימני שאלה. מירה, את הגעת דרכי, נכון? אז פשוט תצרי איתי קשר במייל, או בפייסבוק, או בטלפון, איך שבא לך, פשוט, ואני אשלח לך את הלינק. בסדר? כל אחד שיצור קשר עם הבן אדם שצירף אותו. יאללה חברים, היה לי כיף, אני הולך לבדוק אם ההקלטה יצאה, לשם שינוי, ומאחל לכם לילה טוב ובהצלחה בכל מה שאתם עושים, מקווה לראות אתכם איתנו, ונעדכן אתכם כמובן בכל ההתפתחויות, אז שיהיה לכם